5 עובדות כיפיות על רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי חי בתקופה שלאחר חורבן בית המקדש השני, כאשר הרומאים שלטו בארץ ישראל. הרומאים החליטו שהם רוצים להרוג את שמעון בר יוחאי, אז הוא ברח והסתתר במערה יחד עם בנו. הם חיו שם במשך 13 שנה. מה אתם חושבים? מה יש בתפריט במשך 13 שנה כשאתה גר במערה? הקדוש ברוך הוא עשה נס וצימח עץ חרוב, ופתאום גם נבע נחל לידם, כך שהיה לו מים לשתות וחרובים לאכול. ובשנים האלה במערה, מה הם עשו? ובכן, שמעון בר יוחאי בעצם חיבר את ספר הזוהר, שהוא הספר המרכזי ביותר בקבלה, החלק הנסתר של התורה. כששמעון בר יוחאי יצא מהמערה, במקור אחרי 12 שנים, הוא היה ברמה רוחנית כל כך גבוהה שהוא לא היה מסוגל להתמודד עם העולם הגשמי שסביבו. כל דבר שהוא ראה התלקח באש. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תחזור למערה, והוא בילה שם עוד שנה כדי ליצור בתוכו את היכולת להשתלב מחדש בחברה, כך שיוכל להשתלב ברמה רוחנית גבוהה מאוד, אבל מבלי להרוס את כל מה שסביבו. והוא הפך להיות אחד מהחכמים הבולטים ביותר שכתבו את המשנה, התורה שבעל פה.